גברים עורכים את הזמן בחדר כושר, מאוד מאוד חשוב להם לצאת עם שרירים, ונשים עושות את זה גם הרבה פעמים לקטע חברתי. כלומר, יוצרות חברויות בחדר כושר, יוצאות ביחד, הולכות לשתות יחד משהו בבית קפה, אצל גברים זה פחות קורה. יש לי שם שהוא שם לא של אישה. בעצם גורם לאנשים רבים לחשוב שגבר עומד בראש המועדונים האלה. וכאשר אני באה, הרבה פעמים מופתעים שזו אישה. אני יכולה להפריך את האמרה הזו שנשים לא מפרגנות לנשים, כי אני קמתי בזכות הפרגון הזה. התחלנו בעצם קבוצות מאוד מאוד קטנות במתנס, של מעט נשים בשיעור. בעיקר נשים שהיו באות לעשות התעמלות בריאותית, ולאט לאט, ככל שהפצתי יותר את עניין הספורט, כך הגיעו יותר ויותר נשים. המועדונים קמו מכוח נשי. התחרות גם בין הגברים, כל אחד מנהל חדר כושר, ויש תחרות מאוד מאוד סוערת בין חדרי הכושר, ואני חושבת שבעניין הזה אני מביאה קצת פן רך יותר. היום את המועדונים שלי מנהלות נשים. אנחנו ממוקדות מטרה אחת, שללקוח יהיה כיף. תלפיות, מין משפח חברתי כזה, כל השכונות מסביב, יש פה משהו מאוד צבעוני. יש פה שכונות מאוד מעניינות מסביב. לאחרונה אנחנו רואים פה באמת יותר אנשים שמתחילים להבין עד כמה חשוב לעשות את הספורט, לדאוג גם לשעות פנאי שלך שיהיו מלאות בתוכן. אלה דברים שמאוד משמחים אותי. זה יכול להיות גם בבית, זה יכול להיות בחוץ, זה יכול להיות בקיר טיפוס, יכול להיות במרתונים, ויכול להיות גם בחדר הכושר. בסוף אתה צריך להתחבר למה שאתה עושה.